איך במסגרת הוספיס בית. כיוון שהאמן שעל אדם לסייב את חייו בסביבתו המוכרת, בביתו, מוקף בבני משפחתו האוהבים והאהובים. וכך עשינו כולנו ברצון ובמסירות ובאהבה רבה. הרי למדנו זאת ממך בטיפולך הממושך והמסור בהורייך, יוסף שנפטר לפני כשנתיים, וטרודי שנפטרה לפני שנה, שניהם קבורים כאן, לא הרחק ממך. ובשושי אחותך האהובה שהלכה לעולמה בטרם עת לפני כחצי שנה. התמדת בטיפולך המסור בהם מבלי להתחשב במחיר הכבד שתשלמי בגופך ובנפשך. מסירותך ואהבתך למשפחתך ומלחמתך הבלתי מתפשרת במחלת הסרטן לימדה אותנו שיעור לאין שיעור. מהי אהבה? מהי דבקות בחיים וכוח רצון? כאשר שאלתי את הרופאים, ממה מתקיים גופך במשך חודש ימים האחרון, בו לא אכלת ולא שתית דבר, פרט לטיפות בודדות שהרטיבו את שפתייך. ענו לי שאת חיה מהאהבה שאנו מעניקים לך. גופך שהלך ונעלם, שחרר לחלל נשמה אינסופית, סובייקט אהבה שהאיר את דרכנו בזמן שעת משכני בספרות העליונות, ותשגיחי עלינו מנקודת מבטו של הסייבר סובייקט המשוחרר. ואנו כאן נמשיך את דרכך להעניק באהבה מבלי, להעניק אהבה מבלי לצפות לתמורה. לסיום, מצייר אותי שאת יום הנישואים ה-26 אכל היום, ה-10/3/2013, אנחנו מציינים כאן בבית העלמין. אילנה אהובתי, תהי שלום, את תחסרי לנו ולכולנו מאוד.